וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. בואו תראו למה יעקב שלח מלאכים. האלשיך הקדוש אומר, בסוף הפרשה הקודמת כתוב ויעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוהים, ויאמר יעקב כאשר ראה מחנה אלוהים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים. ידוע שבמדרש כתוב שמלאכי ארץ ישראל באו לכבד את יעקב, כבוד גדול כיבדו את יעקב באותה שעה. מלאכי ארץ ישראל לא יוצאים לחוץ לארץ. כשיעקב יצא בסולם, בחלום יעקב, כשהוא חלם על הסולם, אז והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מלאכי ארץ ישראל שעד עכשיו ליוו אותו עלו, ומלאכי חוץ לארץ ירדו, אבל מלאכי ארץ ישראל לא יוצאים לחוץ לארץ. וכאן יעקב הלך לדרכו, יעקב מתקדם לכיוון ארץ ישראל, לדרכו, זה הדרך שלו. ויאמר יעקב כאשר ראה מחנה אלוהים זה, זה מלאכי ארץ ישראל, ויקרא שם המקום ההוא מחניים. עכשיו התחברו מחנה המלאכים של ארץ ישראל עם מלאכי חוץ לארץ, ויחד הם הולכים ללוות אותו. יעקב שולח מלאכים לפניו אל עשיו אחיו. למה הוא שולח מלאכים? רש"י אומר מלאכים ממש. למה יעקב שלח מלאכים? אומר האלשיך הקדוש, יש כמה טעמים למה יעקב שלח מלאכים, וכולם התורה כותבת למה הוא שלח מלאכים דווקא. דבר ראשון, הוא אומר, יעקב יודע, נמצאים איתו עכשיו פה מלאכי ארץ ישראל. מלאכי ארץ ישראל, כשהם מחוץ לארץ ישראל, זה לא המקום שלהם. אם אני אשלח עכשיו אנשים עד שהם יגיעו לעשיו, ועד שהם יחזרו, זה הרבה זמן. מלאך, כתוב עליהם, על המלאכים, גבייתו כתרשיש, כתרי שש, מלאך כמו שליש עולם. ברגע קטון הוא נמצא לידך, ברגע השני הוא הולך, רואה את עשיו, חוזר אליך. בשניות. הוא יכול להגיד לך איפה... בשביל זה יעקב רצה לזרז את העניינים, לזרז את ההליכים. לא רצה לעכב את המלאכי ארץ ישראל, אמר נשלח מלאכים. שלח מלאכים. זה טעם אחד. טעם שני, תכף נראה איך כל זה כתוב. טעם שני, אומר אני שולח עכשיו מלאכים. אני שולח, אם אני אשלח אנשים, אני יכול לדעת אם זה, הבן אדם הזה הוא איתי או לא. יעקב, לא יודע אם עשיו ב-20 שנה האלו נרגע קצת, הסיר לחץ שהוא התקרר, או שהוא עדיין ככה דלוק מבפנים, בוער כמו... 34. אז הוא לא יודע אם... נכון, 34 שנה, נכון. הוא לא יודע אם עשיו עדיין ככה חם עליו או לא. זה צריך שישלח לו מלאך. מלאך יודע בחוכמת הפרצוף, בחוכמת הפנים. הוא יסתכל על הפנים שלו, יגיד לך, עלינו הטעם לצרינו. זה הטעם השני, למה יעקב שלח מלאכים. הטעם השלישי, אם אני אשלח בן אדם, ועשיו לא היה בבית שלו, היה כתוב תכף לשוב. עכשיו כמה זמן עד שהם יחזרו אליי? הם לא ימצאו אותו בכלל במקום. מלאך, אין כזה דבר, מלאך הולך, מוצא אותו, ויודע איפה ללכת. גם אם הוא יטעה, וימצאו איש, והנה טועה בשדה. גם אם הוא יטעה, המלאך ימצא אותו. אומר האלשיך הקדוש, כל זה כתוב בפסוק. וישלח יעקב מלאכים. יעקב שולח מלאכים, מלאכים ממש. ואם תשאל, למה יעקב שולח מלאכים? דבר ראשון, הוא אומר לך, תראה, לפניו אל עשיו אחיו. המלאך, ברגע אחד הוא נמצא לפניך, ברגע השני הוא נמצא אצל עשיו. אין דרך. זה מהר מאוד ייקח לו הדרך. דבר שני, אני לא יודע אם הוא עשיו או אחיו. לפניו אל עשיו אחיו. אני צריך לדעת אם הוא מתנהג איתי כמו עשיו הרשע או כמו אח שלי. זה אני צריך שיהיה מלאך. ודבר שלישי, ארצה שעיר, שדה אדום. אם אני אשלח אנשים ועשיו יהיה בשעיר, עשיו יהיה בשדה אדום והם ילכו לשעיר. שני מקומות, לפי הפשט הזה של האלשיך. אז איפה הם ימצאו אותו? בשעיר או באדום? כשאני שולח מלאכים, המלאך אין לו מה להתבלבל, הוא יודע בדיוק איפה עשיו נמצא. ובאמת,
ויצב אותם למור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, האם לבן גרתי, והאחר עד עתה. רש"י אומר שני פירושים. מה זה האם לבן גרתי? אומר רש"י, גרתי, לא נעשיתי שר וחשוב. לא, לא, אל תקנה בי על הברכות שאבא שלי ברך אותי. דבר אחר, גרתי בגימטריה תרי"ג מצוות שמרתי. מה זה מעניין את עשיו שהוא שמר תרי"ג מצוות? מה זה מעניין אותו? זה כמו שתגיד עכשיו לאבו מאזן שלך כפרה על כל עם ישראל, זה לא יספיק אבל, צריך עוד כמה. תגיד לו, אנחנו שומרים תורה ומצוות. מה זה יעזור? מה שמם שונאים, עשיו שונא את יעקב. אומר רבי נתן אייבשיץ, הוא התכוון להגיד לו, תראה, יצחק ברך אותך, והיה כאשר תריד ופרקת עולו מעל צוואריך. ברגע שיעקב לא יקיים מצוות, אתה תוכל לנצח אותו, תנצח אותו. אומר לו, אבל אני תרי"ג מצוות שמרתי. אני קיימתי מצוות. טוב, זה רבי נתן אייבשיץ. אבל בואו תשמעו פירוש. לחבר את שני הפירושים של רש"י. המדרש אומר שיעקב שלח מלאכים. אלה המלאכים הלכו לכיוון עשיו ורואים אותו והתחילו לצ'פך בו. נותנים לו, התחילים להצליף בו. על ימין ועל שמאל. התחיל עשיו לצעוק, אומרים תעזבו אותי, אני נכד של אברהם, הנכד של אברהם, ואתה עוד מתנהג ככה, תן לו עוד יותר חזק. מה אני הבן של יצחק אבינו, אתם לא יודעים מי זה יצחק. אתה הבן של יצחק, מה אתה הולך לעשות? להרוג את אח שלך יעקב, תנו לו עוד יותר חזק, מה צליפים בו? עד שהוא צועק, די, אני אח של יעקב. אח של יעקב, טוב, טוב, די, די. שאלה נשאלת. למה הם הפסיקו? מה זה קשור לאח של יעקב? רגע, כשהוא צעק, אני הנכד של אברהם אבינו, הצלפת בו יותר חזק. כשהוא יגיד לך, אני אח של יעקב, תצליף בו שבעתיים. בטח. בטח מגיע לו. אתה אח של יעקב, אתה הולך להצליף בו? איך זה? כן. פתאום אומר, אני אח של יעקב. נרגעו הרוחות. למה, מה קרה? פירוש הוא... טוב, זה הפירוש, זה המדרש. הפירוש הוא אבל, כשתאומים הם נולדים, יש להם משהו ככה, בגנים, בפנים, בתוך הגוף, הנשמה מרגישה את זה, שכשאחד מצטער, אחד נמצא בצער והוא ככה זה, אז גם התאום השני מרגיש את זה. הוא יכול להיות בקצה השני של היבשת, אבל יש, הוא נמצא בצער גדול, בצערה, גם השני ירגיש את זה. כשהוא אמר, אני הנכד של אברהם אבינו, תלך, מגיע לך יותר חזק. הבן של יצחק, אתה מתנהג ככה, מושחת, תן לו יותר חזק. אני אח של יעקב! אז המלאכים אמרו, אל תחה פה, אל תרביץ לו. הוא אח של יעקב, יעקב הרי הוא היה תאום שלו, בבטן. אם אתם תרביצו לו עכשיו, הוא נמצא בצער, גם יעקב נמצא בצער. עזבו, עזבו אותו, אין מה לעשות. נכון, מגיע לו הרבה, אבל גם יעקב מצטער עם זה. אז טוב, אז תעזבו אותו. יעקב שולח מלאכים, המלאכים מצליפים בו בעשיו. אומר לו יעקב לעשיו, תראה, אתה אמנם קיבלת כמה צ'פחות וראית מלאכים גדולים, אבל לא נעשיתי שר וחשוב. עם לבן גרתי. אז אם תשאל, אם לא נעשית שר וחשוב, מאיפה הבאת חברת ההבטחה כזאת שבאו, הצליפו בי? רק מצוות שמרתי, מה אתה חושב? כל העושה מצווה אחת קונה לו פרקליט אחד. מי שעושה מצווה אחת, המצווה שומרת עליו. המצווה מקדמת הוא הולכת לפניו, ככה הגמרא אומרת במסכת סוטה. והלך לפניך צדקיך וכבוד השם יאספך. אז המצוות שקיימתי, הם שמרו עליי. זה לא שאני נעשיתי שר וחשוב. שני הפירושים אמת, גם זה וגם זה. החידה מביא בשם הגדולים. על רבנו משה אלשיך. הוא אומר, היה אדם שהיה רגיל ללמוד פירושי רבנו משה אלשיך. מהר"ם אלשיך, האלשיך הקדוש. היה תלמיד של מרן, רבנו יוסף קארו. היה רגיל ללמוד את הפירושים של האלשיך הקדוש כל שבוע. זה פירושים הרבה, זה פירושים ארוכים. אבל הוא היה רגיל ללמוד, חוק ולא יעבור. הוא אומר, והיה פרעות של תח ותת, לפני קרוב ל-380 שנה, השם ישמור, גויים השתוללו שם וקהילות שלמות החריבו. רבי שמשון מאוסטרופולי, אז נהרג על קידוש השם
החידה כותב בשם הגדולים, רבי שמשון מאוסטרופולי נהרג על קידוש השם כשהוא היה עומד עם תלית ותפילין בתפילת 18, הכניסו לו, נעצו בו את החרב, הוא אומר, ולא הרגיש בכלל. הוא לרוב דבקותו בהשם התברך, כשהוא היה עומד פה ומתפלל, הוא לא מרגיש בכלל בכל הסבבים אותו. שוכח מכולם. רבי שמשון מאוסטרופולי אז, בפרעות האלה של תח ותת. אז אומר החידה, היה אדם שהיה רגיל ללמוד את הפירושים של אנשך הקדוש. ובאו, צעקו, אתם יודעים, הפורעים מתקרבים לפה לכפר, לעיירה, תברחו. אנשים היו בורחים רק הם ועורם לזהו, שוב את כל הרכוש שלהם, את הכל הם השאירו שם וברחו. תוך כדי בריחה, אותו אדם בורח, בורח, ככה, מתנשם, מתנשף. פתאום הוא שומע מישהו מאחוריו. אל תדאג, אני אציל אותך. מסתובב אחורה, הוא רואה מישהו עם זקן לבן. אומר לו, אני רבי משה אלשיך, ונשלחתי מהשמיים להציל אותך, בגלל שאתה כל שבוע לומד את הפירושים שלי. ככה החידה מביא בשם הגדולים. מי שלומד, מי שעושה מצווה אחת, המצווה שומרת עליו. אומר לו, אומר לו יעקב לעשיו, זה לא שנעשה תיסר וחשוב, אז יש לי כסף, אני שוכר אנשים, שכיר חרב, חברת הבטחה, שום דבר. המצווה שמרה עליי. מי שעושה מצווה אחת, המצווה שומרת עליו. זה מצווה בעיד נדעסיק בה, אומרת הגמרא בסוטה בדף כ"א, מצווה בזמן שהוא עוסק בה, המצווה שומרת עליו. טוב, יעקב שולח את המלאכים. אבל יעקב מתכונן גם לתפילה. וירא יעקב מאוד, ויצר לו. וירא יעקב מאוד, ויצר לו. למה ויצר לו? יעקב, יש כמה פירושים. ויעקב היה צר לו. למה? בפרשה הקודמת כתוב, וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. עכשיו, לא כתוב ויצר לו. וירא ויאמר, למה? בפרשה הקודמת, שם זה היה שהתווסף לו יראת שמיים. הוא וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? זה מקום של קדושה, הר הבית, הר המוריה. אבל פה, ממה אני מפחד? מאיזה חתיכת עשיו רשע? על זה ויצר לו. אני צריך לפחד מרשע. למה אני צריך לפחד מרשע? זה ויצר לו. אם היה מתווסף לי פה יראת שמיים, מילא, אבל וירא ויאמר. אחוות הלבבות אומר על חסיד אחד, שפגשו אותו הולך ביער. אמרו לו, אתה לא מפחד? יש פה חיות רעות, יש פה שודדים. אמר, אני מתבייש לפחד מדבר ש... שכחתי את הלשון שהוא אמר שם. אני מתבייש לפחד מאיזה דבר לעומת המלך הגדול. יש פה איזה מלך רם וניסה שממנו אני מפחד. יש משהו שאני צריך לפחד ממנו? זה כמו יושב איזה מלך גדול ועובר איזה אחד מהמשרתים של המלך. ומישהו מדבר עם המלך. זה שמדבר עם המלך יפחד מהמשרת? יש פה מלך. זה הרי בושה לפחד מהמשרת כשהמלך נמצא פה. אז אומר, אני מתבייש לפחד כשנמצא פה. זה יעקב אבינו. ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו לשני מחנות. ומה יעקב אומר? פן יבוא ויקני, ואתה אמרת היטב איתי עמך. אז תמתי את זרחה ככל הים, אשר לו יספר מרוב. יעקב מפחד, פן יבוא ויקני, אם על בני. תשימו לב. למה יעקב מפחד, פן יבוא ויקני, אם על בני? כאילו, יעקב מפחד על האימהות ועל הבנים. ככה הפסוק אומר, פן יבוא ויקני אם על בנים. למה אתה לא מפחד על עצמך? רק על האימהות ועל הבנים אתה מפחד? אלא, גם הם היו מקיימים מצוות. אבל לא תורה, אומרים, הרשותים לא למדו תורה. הם למדו תורה. אומרים ככה. המדרש אומר, למה רבקה הייתה עקרה? בגלל שלבן ברך אותה. לבן עשה למי שברך. כתוב בפרשת חיי שרה, ושהם ברכו אותה ויאמרו לה, אחותנו, את היי לאלפי רבבה. זה אדון לבן, אח שלה. אם רבקה אחר כך הייתה הולכת ומהר היו נולדים ילדים, אז כולם היו אומרים, תראה איזה צדיק לבן, יאללה בוא נעשה ממנו בבא. נפתח לו עכשיו לשכה, נעמיד פה אנשים, לבן מברך, וזה קורה. הנה, הוא ברך את אחותו, והיא לפקודת השנה והיא נפקדה. הקדוש ברוך הוא אמר,
מברכות של רשעים רק מפסידים. ברכה של רשע זה כללה. והנה, לבן ברך, רבקה נהייתה עקרה. עכשיו, יעקב אומר, בסוף הפרשה הקודמת, כשהוא נפרד ממור חמיו, שליטה, הוא נפרד מלבן. מה זה כתוב, שילך. הוא נפרד עכשיו מלבן. כתוב, וינשק, וישכם לבן בבוקר, וינשק לבניו ולבנותיו, ויברך אתיהם. לבן נפרד, מברך את בניו ואת בנותיו, את הנכדים שלו ואת בנותיו, וזהו. על יעקב לא כתוב שברך אותו. אז עכשיו, יעקב אומר, תראה, אם מברכה של רשע רק מפסידים, זה כללה, אז אני לא קיבלתי את הברכה, לא עשו לי מי שברך. לבן לא ברך אותי, אני אין לי מה להפסיד. אז אני לא צריך להגיד פני אבוא ויקני או קייקה אותי. מי כן צריך להפסיד פה? זה השבטים והאימהות. פן ירוב ייקני הם על בנים, הם קיבלו משברך ומברכה של רשע מפסידים, זה כללה. זה צריך עליהם צריך להתפלל, פן ירוב ייקני הם על בנים. תראו, נסיים. כתוב שיעקב שולח, ורבח תשימו בן עדר ובן עדר, שולח. אני שואל אתכם, עשיו מגיע, 400 איש עימו, המדרש אומר, 400 איש עימו, 400 מפקדים. כל מפקד, מפקד על 400. כמה הם באו? 400 כפול 400. כמה זה? 160 אלף. 160, עשיו מגיע עם 160 אלף. עכשיו, יעקב אומר להם, ורבח תשימו, בעדר ובעדר. בשביל מה? הרי עשיו מגיע בשביל להרוג את יעקב. אם הוא יהרוג את יעקב, אז הכל יהיה שלו. מה הוא צריך לעשות? ורבח תשימו בין העדר ובין העדר. הרי הכל של עשיו. עשיו הרי מגיע עם תחמושת, עם גדוד. הוא יכול, מה זה? 11 ילדים ועוד 4 אמהות ויעקב. זה כלום, זה בכלל לא שווה כוחות. תראו, ורבח תשימו להסביע את עינו של אותו רשע. אותו רשע יעקב נכנס לו לראש, ויעקב יודע. עשיו, איתו לא עובדים עם שכל. איתו עובדים, רבח תשימו בין עדר ובין עדר, זהו, הוא מתנמס. הוא שונא אותי, כן, הכל טוב. אבל הכל יהיה שלו אם הוא ינצח אותי. נכון? כשאתה תשים לו רבח בין עדר ובין עדר, השכל שלו מתערבב, הוא מתבלבל. זהו, זהו, בלבלת לו את השכל. ורבח תשימו בין עדר ובין עדר. זה השכל של עשיו. תראו, בפרשה הקודמת, אליפז רדף אחרי יעקב. רוצה להרוג אותו. תופס את יעקב, יעקב אומר לו, טוב, קח לי את כל הבגדים, את כל הכסף קח. תן לי, אני זה, החסד לאלפים אומר, יעקב נכנס לתוך מעיין של מים. בשביל להתחבות, לא היה לו כלום, את כל הבגדים שלו, את הכל. למה? הוא אמר לאליפז, אני חשוב כמת. רגע, אבל עשיו ביקש להרוג. מה זה אני חשוב כמת? מה זה יעזור? אני חשוב כמת. כאן מת, אבל לא קורה, לא מת ממש. אז יש אומרים שיעקב עשה איתו לומדס, עשה איתו לומדנות. יעקב אמר לו, רגע, הרי עשיו לא רצה להרוג אותי, עשיו אמר, יקרבו ימי אבל אבי, ואז הרגה את יעקב. אז זאת אומרת שעשיו מחכה עד שיצחק ימות. מה פתאום אתה רודף להרוג אותי? כנראה שבגלל שיצחק עיוור, אז אתה אומר שהעיוור הוא חשוב כמו מת. גם מי שעני הוא חשוב כמו מת. אז גם אותי אל תהרוג לי. זה יעקב אומר לעשיו. אבל, זה אומר לאליפז. אבל יעקב אמר לו עוד דבר. יעקב אמר לו, תשמע, אתה תיקח כסף, תביא לאבא שלך, השכל שלו מתבלבל, מתערבב, הוא לא עוזר, תעזוב אותו. הוא כבר לא יגיד לך כלום. קח את כל הכסף שלי ולך. זה עשיו. עשיו אומר ליעקב, ויאמר עשיו, יש לי רב. יעקב אומר, כי חנני אלוהים וכי יש לי קול. עשיו אומר, יש לי רב, אחי יהי לך אשר לך, יש לי רב. אז יש לי רב, יש לי הרבה, יש לי הרבה, אבל הוא רוצה גם הרבה. יש לו מנה, רוצה 200. יעקב אומר, יש לי קול, אני, את כל מה שאני צריך יש לי. עשיו אף פעם לא שבע, עשיו תמיד רוצה עוד, יש לו מנה, רוצה עוד, יש לו עוד, רוצה עוד. ככה זה, וכן על זה הדרך. אומרים על רייכמן, רייכמן היה אחד מהנדיבים הגדולים, לכבונו לברכה, הוא תרם מיליונים לישיבות. את ישיבת בית שמעיה בבני ברק הוא הקים. אומרים שהרב שך אמר לו, אני בעולם הבא שלך מקנא.
בעולם הזה שלך אני לא מקנא. למה? אמר לו, מה יותר טוב? אני יושב פה, ליד הסטנדר, עם גמרא, לומד, אתה תפוס, יש לך את העסקים, ביבשה, בים, זה נדלני, אין לך יום ולא לילה. עולם הבא יהיה לך. עולם הזה אין לך. לי יש עולם הזה, אני יושב ליד הספר, שקוע, אין כלום, רגוע. אתם יודעים מה זה שקיעות בלימוד? אני סיפרתי לכם מקודם על רבי שמשון מאוסטרופולי. רבי שמשון מאוסטרופולי, שבאמצע התפילה לא הרגיש כלום, הרגו אותו על קידוש השם בלי שהוא מרגיש. בואו תראו מה זה שבן אדם שקוע והוא לא מרגיש כלום. היה את רבי אליהו לופיאן, זה ממש בדור שלנו, בדור שלפנינו. אנשים בדור שלנו עוד למדו אצלו, היה לי רב בישיבה שלמד אצלו. הוא היה מלמד בישיבת כפר חסידים, דיברנו עליו השבוע. בא מישהו פעם לבת שלו, לבת של רבי אליהו לופיאן, אמרה לו, אמר לה, אני רוצה שתספרי לי איזה משהו ממה שאבא שלך עשה כשהוא היה צעיר. לא עכשיו, עכשיו אבא שלך צדיק, מבוגר, כבר בגיל 80, אבל זה לא חוכמה, הוא כבר הפליג. תגידי משהו שהוא עשה בימי הצעירות שלו, ואולי גם אני אוכל להתמודד, לחכות אותו, לעשות משהו. אז היא ככה צחקה, אמרה, לא נראה לי שגם מה שהוא עשה בימי צעירותו לא נראה לי שאתה יכול לעשות. אבל אני אספר לך. אז היא אומרת, הם היו גורים בכלם. עכשיו אתם יודעים, בכלם, מי שמאחר דקה, זה כמו שאתה תאחר לבית שעה. אין איחורים. אצלהם זה דקה מן הדקה מדוד. עד כדי כך שאומרים שפעם מישהו איחר בחמש דקות בחשוון או בתשרה, ואז הוא אמר, עכשיו את האפיקומן אני אוכל חמש דקות מאוחר יותר. הכל אצלו זה גלגל. זה, אם עכשיו יתפסס לי פה משהו בחמש דקות, גם האפיקומן ילך בחמש דקות. טוב, הכל מדוקדק. ערב אחד, רבי אליהו לופיאן, הוא כבר היה נשוי, עם כמה קטנים בבית, והוא היה צריך להגיע לבית, הרבנית מחכה, עוברים שלוש דקות והוא לא הגיע. והיא כבר מתחילה, זה לא ייתכן, בכלם אין כזה דבר, אין יחורים. עברה שעה, היא כבר לא ידעה את נפשה, מה קרה? איך ייתכן? עברו שעתיים. היא לא יודעת מה לעשות. יש ילדים קטנים בבית. לצאת לחפש אותו ולהשאיר את הילדים בבית? לא שייך. אין טלפונים. אין בביסיטר כמו ש... מה לעשות? עברו שבע שעות. היא כבר... זהו. חרב על העולמה. היא אמרה לילדים שלה, לילדים קטנים. זה הבת הגדולה שסיפרה. היא מספרת, היא אומרת, אמא אמרה לי ולאח הקטן, לכו לבית מדרש ותראו איפה אבא. היא אומרת, יצאנו לבית המדרש, הלכנו, הגענו, אנחנו רואים שהשער סגור. טוב, קפצנו מעל השער, נכנסנו לבית המדרש, אנחנו רואים את אבא שקוע, ככה, ליד הספר. אומרת, הסתערנו עליו, אבא, למה אתה לא בא לבית? אז הוא ככה התנער מהספר. אבל מה אתם רוצים? רק עכשיו גם הוא מייריב. רק עכשיו גמרו ערבית, שבע שעות עברו. מה אתם רוצים? רק עכשיו גמרו ערבית. אתה לא יודע, 12 בלילה, אתה פה נמצא בחמש. רק עכשיו גמרו. זה שקיעות שבן אדם שקוע. זה הכוח של התורה, זה הרב שך אמר. אני לא מקנה בעולם הזה של רייכמן. אני מקנה בעולם הבא שלו. שם הוא באמת קיבל. טוב, הרב שך אמר לו את זה בגלל הענבה שלו. גם לרב שחר היה עולם הבא גדול. אבל בואו תשמעו מה רייכמן אומרים שהוא כתב שתי צוואות. על צוואה אחת הוא אמר לפתוח אותה לפני הקבורה שלו. וצוואה אחת לפתוח אחרי הקבורה. טוב, כשהוא נפטר, פתחו צוואה ראשונה. שם כתוב, בניי ובנותיי היקרים, אני מבקש, נא לקבור אותי עם גרביים. ככה הוא ביקש. אבא ביקש, הולכים לחברה קדישה. חברה קדישה אומרים להם, אתם נורמליים. מה פתאום? אין כזה דבר. מה, נשלם לכם כסף. לא עושים כזה דבר, זה לא קשור לכסף. מה שתרצו לעשות, זה... כבוד המת, צוואה האחרונה. אתם רוצים, תקברו אותו אתם. אנחנו לא קוברים עם גרביים. ראו שאין ברירה, ויכוחים, בלגנים, רבנים, לא עזר כלום. קברו אותו בלי גרביים. טוב.
אחרי הקבורה, יש עוד צבא. תוכחים את הצבא השנייה, אומר להם, בניי ובנותיי, אתם רואים שאפילו גרביים לא לוקחים לקבר? ראיתם? זה מה שהוא רצה ללמד אותם. עשיו אומר, יש לי רב. תביא, תביא, תביא. אף פעם העין של הרשע הזה לא תספע. יעקב אומר, יש לי קול. חנני אלוקים, וכי יש לי קול. יש מה שהשם דאג לי, זהו. אני שמח במה שיש לי. זה מה שאנחנו צריכים ללמוד מהפרשיות האלו. איזה הוא השיר השמח בחלקו, ללמוד, להתפלל לקדוש ברוך הוא, למה שאדם צריך. הקדוש ברוך הוא יענה לתפילות שלנו. נזכה בעזרת השם, אביעד גואל צדק, אמן.